בכפר בקרת זהו זה ולא אחרת. אל תהיה הוזה, אל תהיה כזה, קום וצא מזה, קום וזהו זה, באוויר הזה שאף לא חסה, זה חור שאם תרצה גם אתה תוכל לשנות את סוף המחזה. וזהו זה ולא אחרת, מים סוף עד ים כנרת, בקיבוץ בכפר בקרת זהו זה ולא אחרת. זהו זה. אוקיי, שפק, תרים בבקשה את יד שמאל. יד שמאל, שפק, זו היד עם השעון. אה, ידעתי, רק רציתי לבדוק אותך. נו, מתי גומרים כבר? אני מת לתפוס זכרו. מאז הפעולה בזיפ על חלחל, אני לא עצמתי עין. דוקטור, תאמין לי, אני בריא כמו זלדה. היית צריך לראות אותי שם רץ בתוך הבוץ. שטיח של צפרדעים מרוסקות אני שרתי אחריי. גרו, גרו, גרו. טוב, שפק, אני צריך לבדוק לך את הרפלקס, בבקשה. רק רגע. אחריי בבקשה על המשקל. מישהו אומר לי אחריי. עלי בבקשה. וואו. השמענו קלות, מה? איזה השמענו? אתה אולי השמעת, חביבי. אני מאז שאם אני לא עושה מלחמה, אז אני עושה כל בוקר טס עם המאז והפקחז. אנחנו רצים סביב הצריף של השקלץ, עולים בכל המדרגות של המפחד. ומשמינים 4 קילוגרם. 4 קילוגרם? מה אתה אומר? ברוטו או נטו? טרה. לא יכול להיות. מה זה? תגיד לי, זה לא יוריד לי פרופיל או משהו כזה, נכון? שמע, צ'פק, אתה תאכל עוד הרבה בוץ עד שיוריד לך פרופיל. תודה לאל. כן. טוב, בואו נראה מה קורה לנו פה. יש לנו ככה, ריאות תקינות. בטח תקינות. לב תקין. אתה מספר לי. מה שנשאר לבדוק זה את תוצאות בדיקות הדם שלך, ואז אני משחרר אותך. תאמין לי, תקין. היום לא עשית לי עם הפומפה הזאת. רק רגע, צ'פק. מה הבעיה? הלו, מעבדה? מי זאת, מיקה? שלום, מיקה, מדבר דוקטור רזניק. כן, זה בקשר לבדיקות הדם של סגן אלוף צ'פק. הוא נמצא כאן מולי, כן. תשמעי, יש פה איזה טעות ל... אני מבין. את בטוחה? מה? אני מבין. מה קרה? אהה, אני מבין. אני לא מבין. מה? צ'פק, תפיע. אתה מרגיש טוב בזמן האחרון? גם, אני אומר לך, אני בשיא הכושר. תגיד, אה? אה? לא כואב. אין לך בחילות? סחרחורות, דברים כאלה? בחילות, כן, היה לי קצת בועה. חשבתי בגלל שקיצצו בלוף. מה הבעיה? תגיד לי. דוקטור, תקשיב לי טוב. עברתי 4.5 מלחמות, עשרות פעולות נועזות. תגיד לי את האמת בפנים, שום דבר לא ישבור אותי. אני גבר. אתה בהיריון. זה הכל. אני כבר חשבתי, אתה יודע ש... מה? אני מה? בהיריון. מי? אתה. אתה צוחק. לא. צחוק זה משהו אחר לגמרי, שצוחקים הראש שמות אחורה, ואז השרעפת נכנסת לפעולה בקצב מהיר כזה. מה זה, איך אני יכול להיות בהיריון? אני גבר. הטבע לא מפסיק להפתיע אותנו, אנחנו עומדים קטנים מול אפסותנו הקטנה, מול התאומות הענקיות של הטבע. שלג בערי אדום, גבר בהיריון, גלים עולים, גלים יורדים, יפשט... אני לא בהיריון, זה ברור. אפילו אשתי לא בהיריון. פעם אחרונה שעשינו הפריית מבחנה... רגע אחד, אתם מטופלים בהפריית מבחנה? עשינו, אז... ספר לי קצת מה קורה שם. מה יש פה לספר? הכל היה כמו צריך. בואנו, הוא לקח את המזריקה עם המבחנה. אני זוכר את זה בדיוק, כי הוא בדיוק קיבל טלפון מהצבא שלא דוחים לו את המילואים. התחיל לקלל, התחיל, אמרת לו, אל תדבר ככה על הצבא, והוא נבהל ממני. אחר כך הוא לקח, והזריק לי. הזריק לך? בטח שלי. אני רוצה להגיד לי שהוא הזריק לי את ה... ממש את ה... את ה... דוקטור, תוציא לי את זה. דוקטור, תוציא לי את זה. אי אפשר. למה? אתה בחודש הרביעי. הרביעי? איזה אסון! לא אסון. לא אסון. איזה אסון! לא אסון.
תחשוב על הצד החיובי שבדבר. אתה תמיד רצית ילד, נכון? כן, אבל... אבל לא ממני. זאת אומרת, ממני, אבל לא... דוקטור, זה יהרוס לי את הגוף היפה שלי. זה יהרוס לי את הקריירה שלי. אני שנים מחכה לאיזה איתור מופת או איתור עוז. צ'פק. הכל עבוד. צ'פק, תחשוב, תחשוב על הפרסום, על הגלורי. שער במחנה, סגן אלוף צ'פק, בהיריון. זה נהדר. לא! דוקטור, אף מילה לא, אתה מבין אותי? זה סוד צבאי. חסר לנו רק שהאויבים ידעו שהחיילים שלנו נכנסים להיריון, זה הסוף. אף מילה לא, אתה מבין אותי? אפילו לא לגנדי? אפילו לא לנקמת הטרקטור. מה יש לטרקטור שהוא רוצה לנקום בי ככה, תגיד לי? ככה זה טרקטורים, תמיד רוצים לנקום בבני אדם. Yeah.
מלפפון חמוץ? כל אישה בהיריון צריכה מלפפון חמוץ, זה ממש... אני... יש בזה איזה משהו כנראה. נכון. העוגה זה משגעת. תודה. זה הרבה עבודה? העוגה... 3 דקות. איך? תראי, אני ניגשת לקונדיטוריה, אני רואה את העוגה, אני מצביעה עליה, עוטפים לי אותה. זה לוקח 3 דקות. הקונדיטוריה היא ידידתה הטובה ביותר של האישה. אבסולוטלי, תאמיני לי, יותר מבעל, יותר מחבר לחיים, יותר מ... צ'פק, סוף סוף. כבר חשבתי שאני עומד לבלות את הערב בשיחה על בישול. נשמע. מצוין. צ'פק, מה קורה? אתה שכחת שהזמנו לערב את שחר ועירית? כן. לא, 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 לא. יש לי בעיה, ביטחונית. המדינה בצרות? לא, המדינה 10. סמוך על צ'פק. אין לך מה לדאוג, המדינה 10. סמוך על צ'פק. מה לדאוג? יש לי איזה וודקה קטנה. למה קטנה? גדולה. ענקית. הנה. בבקשה. גם לכם, גם לכם, כל אחד יקבל. כך, כך. כך, תשתה משהו. עירית! לא, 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 תודה, טוב לי. למה? היא בהיריון. גם אני. גם אני אשתה אחר כך, יחד עם כולם, למה לבד? צ'פק, איך מכבי קרקסו אתכם בשבת, אה? כן, יש לך בחילות? אין לה בחילות עכשיו יותר. ברוך השם. התחילו הצרבות, נכון? צרבו. תעזור. ענייני נשים. שמע, החלפתי את הסוזוקי והונדה. הלילות זה הכי גרוע. אני לא נרדמת לדקה. למה? למה? סוזוקי זה עניין של ילדים. הגיע הזמן לעלות כיתה, לא? כן. תגידי, ולא ניסית ככה לשכב על הגב? על הגב אני נורא נוחרת. גם אני, גם אני. באמת? החלפת את הסוזוקי? איזה סוזוקי בראש שלך? מה יש לך מסוזוקי? קנאבה שאת כזאת רזה וכלילה. 12 קילו העליתי, ואני רק בחודש החמישי. אלוהים, 12 קילו. לא תאמינו כמה היא טורפת. במכולת סיפרתי שאימצנו משפחת עולים מרוסיה. לא היה לי נעים. אוכלת ונאנחת, אוכלת ונאנחת. בצבא יותר קשה, אה? צ'פק, אה? לא בבטן. זה לא בטן מה שיש לך, זה קרס. למה את לא אוכלת מהגבינה? הגבינה שלנו נהדרת. לא, גניקולוג אמר לי להתרחק מגבינה צהובה כמו מאש. אה? סול, לא אוהב גבינה צהובה, אני לא... תדעך. אני כל כך... אם אפשר היה להיכנס... להיריון, בלי הריון. זאת אומרת, אם אפשר היה לעשות ילדים בלי להיכנס להיריון, איזה כיף, אם אפשר היה לעשות את זה. אפשר אולי. מה? מה? כלום. אני רוצה ילדים, זה לא שאני לא רוצה ילדים, אבל כל הקטע הזה של ההיריון, זה פתאום קוטע לך את כל הקריירה, ואני הגעתי לאחור. מה את מדברת? זאת חוויה. חוויה, באמת, שחר. נראה אותך, שחר, מתחיל להשמין ומתחיל... לעבור את החוויה הזאת, פתאום אתה נעשה בלון כזה, או... בדיוק, שחר. פיתה עיראקית. בדיוק, שחר. ביג דיל, כל אישה ברחוב עוברת את זה, אה? אז מה נשמע, צ'פק, אה? תגיד לי, מה נשמע בחזית הצבא? תגיד לי, למה לא מכניסים להם עוד קצת, אה? בקרוב, בקרוב. עירית, אפרופו חזית, לאיזה מספר חזייה הגעת? אין כבר מספרים במידות האלה. אוה, על זה לא חשבתי בכלל. על מה? על החזית. בדיוק, עכשיו, על החזית, אמרנו שמדברים, אוח, אני מרגיש רע, אוח, אני מרגיש רע. דווקא אתה נראה מצוין, נכון? משהו זורח אצלו פתאום. נכון, אתה יודע איך שנכנסת, אמרתי לעצמי שאתה ממש פורח. אני לא פורח! אסור לצעוק על אישה בהיריון. אז אל תצעקי עליי! מה זה? השכנים האלה. שקט שמה! יש לי ילד! בטן, בבית, בבניין, יש ילדים, יש מלפפון חמוץ, בחייכם, תנו לי מלפפון חמוץ. מה? מלפפון חמוץ, יש או לא?
למה? מה פתאום קו ארבע? למה? מה יש בכפר סבא? אוי אלוהים, תיקח קו ארבע. די. מה די? אני מגיע במונית. היו לי לילות שחורים משחור, כל יום חיי היה אפור. פתאום הדיגת כמו מטאור, מתחילי כבר לראות נאור. היית הולך כמו עיוור, נתקלתי בכל מה שעובר. תסתכל איך אתה פונה חמור, מתחילי כבר לראות נאור. למעגל כשהזרם מקולקל, את כמו חברת חשמל. אדוני, אני מנהלן, דיברתי הייתה כמו חרש, הקשבתי לביג בן מרגש. שבו בדיוק דיוק אליקטור, מתחילים לשמוע טוב. בובה שבובה, דקלובה, איתה בובה, בבובה, בבלובה, בובה שלי. התעניינו בה, בבובה, מהדנו בה, עד קובה, בבובה, בובה שלי. בובה לבובה, ציפה לבלובה שלי. זה כמו ברמן בלי דרינק. תשובה טובה, תשובה טובה, תשובה טובה. תודה. השיר אין בו כלום, אם הקצב הוא עקום. תשובה טובה, תשובה טובה, תשובה טובה, תשובה טובה. אם המנגינה חסר האש, היא נשמעת כמו ניקוי יבש. העסק חורק, אם הקצב לא דופק. השיר הוא כשר, אך בלי סווינג הוא בושר. תשובה טובה, תשובה טובה, תשובה טובה, תשובה טובה. אם המנגינה חסר לאש, היא נשמעת כמו ניקוי יבש. אם ג'אז אין לו סווינג, זה כמו ברמן בלי דרינק. תשובה טובה, תשובה טובה, תשובה טובה, תשובה טובה. היה ערב כל כך משגע. לך לישון, מתוק שלי. לא, לא, אני רוצה לעזור לך. אתה מה? רוצה לעזור לך. אין לך חום? לא. אז למה אתה רוצה לעזור לי? אני אשתך, את באה לי, היום אני עוזר לך, מחר תעזרי לי, מה זאת אומרת? יש לך מישהי אחרת? לא, מה פתאום? אתה רוצה להתגרש ממני? מה פתאום? תרצה, מה יש לך? סליחה, אתה רואה? אתה יכול להיות חמוד כשאתה רוצה. בוא, תרצה. כן? אני... מה הקוקי שלי? צריך לדבר, אני... אני רוצה לדבר איתך, יש לי משהו להגיד לך. בואי, שבי, שבי, אני רוצה להגיד לך משהו. אז אתה כן רוצה להתגרש ממני, מה? מי זאת? הפקידה החדשה, נכון? תתגרש, בבקשה. אני אעמוד בזה. קח לך כל מה שאתה רוצה מהבית. קח לך את הריהוט, קח לך הכל. אבל שלא תעז לגעת בבית עצמו. אני השקעתי בו המון. אני ארכיטקטית, כן? אני עשיתי פה דברים, לא יאומנו, אני לא מרתרת על הכל. תרצה. מה? אני לא רוצה להתגרש ממך. למה? אני בהיריון. אני בהיריון. מי? אני. מה?
בהיריון. ממי? ממך. ממני? אלא ממי. אבל איך? תשאלי את הרופא האידיוט שלך שיזריק לי במקום לך. הוא לא אידי, הוא יזריק לך במקום לי. אז יכול להיות שאתה באמת ב... יש! נהדר! I couldn't dance all night! I couldn't dance all night! נהדר! מזל טוב, קוקי שלי! מה מזל טוב? את לא יודעת מה שעובר עליי! מה כבר עובר עליך? יש לי ילד בבטן! או, ביג דיל! כל אישה עוברת את זה! נהדר! אני ממש מרגיש אותו! באמת? כן, בואי, בואי! בואי תקשיבי! היי! מה זה? היי, חמודי, זו אני, תרצה. אני אמא שלך, חייכנית, טובה, ארכיטקטית, עם גוף יפה. היי, פוצי פוצי. אל תדגדגי, אל תדגדגי. נוק נוק נוקי. אוי, אוי. מה? הוא זז לי בבטן. הוא בועט? הוא בועט לי בבטן. מה אתה אומר? הגמד הקטן הזה בועט לי בבטן. גיבור גדול, נראה אותך בחוץ. נדע, אוקיי, מעכשיו אתה מפסיק לאכול את הג'אנק פוד, אתה אוכל רק אוכל, אתה יודע, אורגני, וכי אתם שניים עכשיו. נדע, אולי מוזיקה קלאסית, אנחנו נשמיע לו רק מוזיקה קלאסית. שום דבר, הילד הזה צריך תרבות, רק מרשים. נכון, נכון, רק מרשים ונעימים כאלה. נהדר, אני כל כך מתרגש, לא להאמין. לא יודעת מה שאומר עליי, את לא יודעת מה שאומר עליי. תודה אלוהים, תודה ושוב תודה. כשהגעתי מצאתי אותך מחובר לדברים של עכשיו ושל כאן, וביחד המצאנו שפה משונה שהובילה לתוך העשן. עונת החומות הנופלות, במקומות אחרים אנשים עוד שרים, ואני בלילות מקשיבה אחרים, אנשים עוד שרים, ואני בלילות מקשיבה איך האהבה נראית שהחומה שלנו לאט לאט תבנה. לא הקשבת תמיד, לא קראת נכון את מפת פעילות היחוזות, לא ראית כיצד מחוגי השעון משאירים מה שאני מתכנן המפקד, זה להיכנס פה בשביל הזה בחסות החשיכה. אהו, אהו. להקיף את הבניין משלושה צדדים. אהו. השייח,
ישן פה בחדר הקדמי על הרצפה. מה קרה? כלום, ביוק, מה קרה? אהה. היי, תראה! בוא! מה אתה עושה? מבהיל אותך. למה? סבא שלי היה מבהיל אותי כל פעם שהייתי מגהק, הבעלה הייתה מפסיקה לי את הגאוגים באמצע. אוקיי, בוא ניגש לעניינים שלנו. מה דרוש לך? כדור. כדור, נהדר. אתה מתחיל לדבר לעניין. איזה כדור? צריך כדור כזה? לא, לא. 4 מילימטר? לא, ממש, ממש לא, ממש לא. 8-9-4-1 עם תאורתי, עם משפיצי בצף? לא, ממש לא. אז אולי טילים להליקופטרים, אתה צריך לדברים כאלה. אז מה, איזה כדור? אלקזלצר. מה? אלקזלצר אני צריך. אתה רוצה לחסל את השייח עם אלקזלצר? לא, מפקד, הכדור זה בשבילי. בשבילך? היי, צ'פק. צ'פק, מה קורה איתך בזמן האחרון? שלא תחשוב שאני לא עוקב אחריך? התחלת להשמין כמו נהג טרקטור. ואתמול בתרגיל החטיבתי עקבתי אחריך טוב טוב. במקום לרוץ על הג'בלאות, ראיתי אותך משוחח עם צינת חן ועוד על מה? על חיתולים? ועכשיו על כזלצר. עוד מעט תתחיל להעניק. זה מצחיק, לא? למה אתה לא צוחק? מה קורה? ציר. ציר? באיזה ציר? מה? עמוד זקוף, צ'פק. אנחנו נכנס בציר הזה. צ'פק, עמוד זקוף. עמוד זקוף. מה זה? מה? מה אתה מסתיר כאן? כלום, המפקד, אני לא מסתיר שום דבר. מה יש לך כאן? כלום. תרים את החולצה? לא, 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 לא. או, אתה אומר לא? זו פקודת צ'פק. תרים את החולצה, אני רוצה לדעת מה יש לך בפנים. או שאתה אומר לי מה יש לך בפנים. מה יש לך, חתול? אני מקווה שלא. אז מה? ילד! מי ילד? הוא. איפה? הוא פה, המפקד. אתה הבאת את הילד שלך לבסיס? הוא לא הבאת את המפקד, הוא בא לבד. הוציא אותו החוצה. אי אפשר, המפקד. למה? הוא לא מוכן, הוא עוד לא בשל. לא בשל? לא בשל למה? הוא ביישן כזה, הוא מופנם. מופנם. תוציא אותו החוצה, בבקשה. לא יכול, המפקד, אי אפשר, הוא... מה? הוא מתחבא. איפה? בבטן. בבטן? איך הוא נכנס לשם? איך שכולם, המפקד. איך? צ'פק, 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 מה אתה מנסה לומר לי? המפקד, זה לא יהיה לך קל לשמוע את זה. דבר. אני ב... מבטיח. שאני לא מביא יותר את הילד לבסיס. מילה שלי, פעם אחרונה. צ'פק, קיבלת אותי? אוקיי, אני סולח לך. גם אני בן אדם, צ'פק. אשתי גם לפעמים זורקת על את הילדים, ואני צריך להיות הבייביסיטר שלהם כאן בצבא. פעם הבאתי אותו לבסיס, הסתרתי אותו בתוך המגף מים. אבל זו פעם אחרונה שאתה עושה את זה, הבנת, צ'פק? אחרת אני זורק אותך מפה לכל הרוחות, ואתה יכול לשכוח מאות המופת שאתה רוצה אותו כל כך, הבנת? ילד! אתה אוהב סרטים? אוהב סרטים הילד? אז קח אותו למפלץ, שיש שם סרט מומלץ. אוקיי, אתה משובה. אני מבטיח שזה לא יקרה. לא יכול. בוא! אוי, ריבונו של פתח תקווה. ילדים. ילדים עושים לי כאב ראש. טוב, אני נבורה. שלום לכם. פינה אחרונה על העונה הזו, ועל כן משמח שמזדמן לסוף השבוע הזה סרט של אחד הבאים הגדולים ב-20 השנים האחרונות, וים ונדרס. בשנות ה-70 הוא עשה כמה סרטי דרך באירופה ובארצות הברית שפרסמו אותו, ובשנות ה-80 לפחות 3 יצירות מופת שחייבים לראות אותם, מצב הדברים, פריז, טקסס ומלאכים בשמי ברלין. ואת שנות ה-90 מקדם ונדרס בסרט שצופה קצת קדימה ל-1999, עד סוף העולם נקרא הסרט הזה, בשבע מדינות, 4 יבשות, ובמשך 5 חודשים הוא צילם אותו. הפקה מורכבת מאוד. הוא במאי בסדר גודל כזה שככל הנראה זה מה שמתחייב. העלילה ממוקמת ב-1999, בשלהי המאה הזו, זמן טוב להרהר לאחור בתולדות האנושות. מה גם שישנו לוויין המונע בכוח הגרעין שמאיים להתפוצץ באטמוספירה, ועל כן האנושות עומדת בסכנה, ככל הנראה. הקטע שאנחנו רואים עכשיו מתמקם בטוקיו, יפן, אחד מהאתרים הרבים של הסרט הזה, בבית מלון מוזר.
ונדרס משתמש בעתיד הזה גם כדי לבחון את האופנות, את המוסיקה, יש פסקול עם שירים שהוזמנו במיוחד מלהקות הרוק המובילות היום, וגם את הטכנולוגיה שהתפתחה או תתפתח בשבע וחצי השנים הבאות. בהמשך הוא גם יבדוק את הקשר בינינו לבין חלומותינו, הנושאים שאנחנו בדרך כלל רגילים לראות אצל ונדרס. עד סוף העולם, אחד הסרטים המומלצים של השנה הזו, לבטח, תבלו. דוקטור קיוויתי, לחדר יולדות, בבקשה. דוקטור קיוויתי, דחוף לחדר יולדות. האחיות יוספה, קלרה, ליזי וזיבה, נא לגשת לחדר יולדות מיד. ההפסקה נגמרה, בנות, לגשת מיד לחדר הלידה. בסדר, תודה. יושב כאן צ'פק. דוקטור ויינטרופ, דוקטור ויינטרופ, נא לגשת מיד לחדר הלידה. האחות יוסף, כבר כל עשר דקות, זה ממש מתקרב. מתי זה ייגמר? כבר אלוהים אדירים. למה? אתה פוחד? אני? תורה. חמוד שלי פוחד, לאן הגענו? לאן הגענו? אתה נפלא. תחזיק מעמד, תחזיק מעמד. כן. כן. אוי. תנשום, תנשום. תנשום. עירית לזנוביץ'. עירית? עירית, מה את עושה כאן? באתי ללדת, מה אתם עושים כאן? באנו ללדת. ללדת? את בהיריון? כן. כן? אפשר לומר, כן. מה זאת אומרת? את בהיריון? מדומה, הריון מדומה. כן. זה כזה יפינו. כן. מה זאת אומרת שאת כאילו בהיריון, אבל בעצם לא? מה, משהו כזה, פחות או יותר, כן. בואי נה, תפוקה בראש לגמרי. היי, לא ידעתי שיש דברים כאלה. וואה, תאמיני לי, עירית. יש דברים הרבה יותר מטורפים. הריון מדומה, יאללה. תנשום. והוא? מה? מה הוא עושה פה? הוא מזדהה איתי. חמוד. כן, כן. לא ידעתי שהוא כזה רגיש. חשבתי שהוא בהמה כמו שחר שלי. לא, לא. מאז ההיריון הוא ממש, ממש, ממש חמוד. מותק שלי זה הפחד. את צריכה ללכת לטיפול שיוציאו לך את הפחד. אני יודעת, אני יודעת. אין לך מה לפחד, באמת, הלידה זה שטויות. לא מרגישים את זה בכלל. זאת חוויה. באמת? כמו לעשות פיפי. זה שקר. מה עשת אומרת? אני רק לא רציתי להפחיד אותה, גם ככה נראית לי קצת. כן, אבל תאמין לי, זה איום ונורא, וזה הקהל שני שלי. מה זאת אומרת? כן, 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 זה איום ונורא, תאמין לי. במה זה מתבטא, מה? על מה?
על מה אתם מדברים? כלום, אני רק מספרת לו כמה זה כיף ללדת. מה זה כיף? תדמיין לעצמך שמתפוצצת לך בבטן פצצת מצרר. והיא לא מסתיקה להתפוצץ במשך 10 שעות. תדמיין לעצמך שבלעת מטריה, ואז היא נפתחת לך בתוך הבטן. תאמין לי, אם גברים היו צריכים ללדת, הם היו מתאבדים 3 פעמים לפני זה. נכון. אבל אז נדמה לי מגיע הרגע הזה הקסום והקדוש, לא? לאיזה רגע אתה מתכוון? לרגע שחותכים או לרגע שתופרים? אוי. נו, עירית, הצלחת להרגיע לי אותו קצת? לגמרי. אוי! מה? אוי. בא לך? כן. תשמעי, תשלחי אותו הביתה, הוא לגמרי היסטרי, הוא רק יפריע לך כאן. תשמעי ממני. לא, אני רוצה להיות בלידה. איזה חמוד, איזה חמוד. אוי, עוד אחרי הגיע רגע הקסום. תגידי, איפה שחר? לא, הוא לא יכול לראות דם, הוא לא בא. שתהיה לך לידה מדומה נעימה. תודה, ותכף טוב. בהצלחה. תודה. אתה רואה איזה כיף, אתה סתם מיילל. זה ממש כיף. כן. אוי לא, זה כבר כל 2 דקות. קדימה, הגיע הזמן שלנו. תרצה. מה? אי אפשר להשאיר אותו בפנים, אני כבר התרגלתי. די, די, די. שפקום, שפקום. קח את עצמך בעין הדק. כן. כנס, די. אין מה להסתיר יותר, קדימה. אתה מפיל לי את הזה. אוי. אוי. בוא. תמשיכו בלעדיי. ברוך שלא עשני אישה. אמן. תודה. הצלחה. תודה. תודה. כנס. כנס פנימה. אתה מקליט את... אתה מכיר את התקליט החדש של... מה זה הכיסא הזה? נקמת הטרקטור, שמעת על התקליט שלהם? זכות הצעקה. Yeah.
אני לא מבינה. הייתה לו פתיחה של 10 אצבעות כבר, ושום דבר לא יצא, אני לא מבינה מה קורה כאן. תעזבי לי את הרגליים! תפתח! אני לא יכול! תלחצי, תלחצי, תלחץ! תלחץ אתה! תלחצי, תלחץ! שלא יוצא! תלחץ! תוציאו את זה! תצבא שלי! תלחץ! עכשיו! אחריי! צ'פק! תינוק! צ'פק! תינוק! צ'פק, עשית את זה! איזה חמוד! חמוד! תינוק! זה בן או בת? לא שאלתי. למה? לא יודע. מה זה חשוב? זה אחד מהשניים כנראה. צ'פק? מה? יש לי בעיה קטנטונת. מה? אני לא יודעת אם תראי, אני... תראי, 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 אני לא יודעת אם אני... איבא או אמא. אוי, מתוקה. תראי, תראי איזה... אוי, מה, בואי, הליקופטרים. מה זה אומר? זה ביקורת פתח של הרמטכ"ל, קחי את זה, קחי את זה, קחי את זה מפה. לא, זה יום. קחי את זה, קחי את זה. הרמטכ"ל? ביקורת פתח של הרמטכ"ל, אוי, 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 שלום. עמוד אום. צ'פק! כן? ליישר את החלוק. איך אתה לא מתבייש, צ'פק? אני צריך לשמוע את זה מגנדי? עשרים שנה אנחנו משרתים יחד. אתה לא מספר לי שאתה בהיריון? המפקד, זה לא היה בכוונה, זה היה פאנצ'ר. כנראה לא רע יחסית לאחד שחזר משם. עמוד ישר. אני... קשה לי, המפקד. אוקיי. אז שים לב, צ'פק. מה הוא עושה? מפטר אותי. אוי, לא. אין מה לעשות. או קריירה או משפחה. הלומים ונועזים הם גיבורי ישראל. החלום ונועז מכולם הוא גיבור זה, אשר הקיז את דמו, שכב שעות תחת תופת של צירי לחץ, אך לא נשבר לרגע. נשא את סבלו בגבורה וביצע משימה של חילוץ ילד יהודי קטן ביעילות ונחישות, כשהקריאה אחריי משמשת נר לרגליו. על כך, הרי אני מעניק לך איתור מופת זה, מי ייתן ורבים וטובים ילכו בדרכיך, צ'פק. המפקד, אני מאוד נרגש. תודה, המפקד. כל הכבוד, תודה רבה. מי זאת? בעלי. אשתי. עמדי ישר. יש פה למישהו אולי מלפפונים חמוצים? לא, מחר בשידור החוזר. תגיד לי, צ'פק. מצוין. נעים מאוד, נעים מאוד, כל הכבוד. ספרי לי פה שהתוכנית שודרה בשידור חי, כן? כן, אז הכל היה בשידור. מחדר לידה בהרצליה, אולפני ה... לא, זה לא בהרצליה. רמת אביב, רמת אביב. רמת אביב. תגיד לי, צ'פה. אתה מתכונן להעניק אותו או ש...
יש לך חלב? תודה. תודה.